אז בעצם מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו ביחד? מה זו המדיטציה? אני רוצה להסביר לכם את זה קודם, אחר כך לפני ההנחיה. אנחנו ניכנס להרפאיה. אני אנחה לכם את זה, לשחרר את המתח, לספור מ10 עד 1. אנחנו נכנסים להרפאיה. ואני אבקש מכם לזהות מקום שאתם רוצים לטפל בו. זה יכול להיות מקום פיזי שיש לכם בו בעיה, וזה יכול להיות מקום שבתחושה שלכם, זה שמה. תלכו עם האינטואיציה. אני מרגישה שכאן חסום לי. אני מרגישה שכאן חסום לי. אני מרגישה שכאן חסום. כאילו, איפה שאתם מרגישים זה שמה. אתם פשוט צריכים לבחור מקום אחד שאתם רוצים לטפל בו. זה יכול להיות מקום שהוא ממש כואב, ומקום שאתם גם יודעים שיש לכם חסימה, וכל אדם יודע איפה הדברים נמצאים אצלו. אז אני מזהה מקום שאני יודעת ששם יש לי את החסימה ואני רוצה לטפל בו. בשלב הראשון, כמו שדיברנו עליו, אני רוצה להבין מה המקור של החסימה, של המחלה, של הכאב, אוקיי? אני מבקשת לדעת מה זה. אני מבקשת להיכנס לתוך המקום של הכאב, של החסימה, ולראות מי נמצא שם, מה נמצא שם. אם יש שם אנשים, אם יש שם חוויה, אם יש שם תחושה, אם יש שם רגש, כאילו מה חוסם אותי שם. אתם תדמיינו את זה, ואני אגיד לכם, תדמיינו כאילו שאתם פותחים דלת, ונכנסים לאיזשהו מקום. אוקיי? זה יכול להיות חדר, זה יכול להיות בית, זה יכול להיות נוף, אני לא יודעת. תפתחו את הדלת, תצאו לאיזשהו מקום, ותבקשו לדעת מה נמצא שם. עכשיו, יכול להיות שבהתחלה אתם פשוט תראו, נגיד חדר שהוא כולו חשוך וסגור או חושך, ואם אתם לא רואים כלום, פשוט תדעו, שימו לב לידיעה, אני יודעת שאני בתוך חדר ואני רואה רק חושך, הכל שם סגור, הכל שם חשוך. אז לפעמים בשלב הראשון, וזה יכול להיות שכמה פעמים תצטרכו לתרגל את המדיטציה, רק את זה אתם תראו, אני פשוט מתחילה, אני מדמיינת שיש שם מתג, אני מדליקה את האור. מתחילה לראות מה נמצא שם. אתם לא רואים מתג, תדליקו נר, לא משנה מה. מתחילה לפתוח את זה, מנוע שהכל עמוס וחשוך ומלוכלך, מתחילה לנקות. לא חשבתם שבאתם לעשות היום ניקיון, אבל גם זה. אני מתחילה לזרוק, לנקות, לפתוח, להעיר, כאילו לפתוח את המרחב הזה כמה שיותר. אחרי שאתם מרגישים שהמקום פתוח ומואר ונעים לכם בו, אתם יכולים לשאול, לשבת שם, אפילו לדמיין שיש שם כיסא, אתם יושבים בתוכו, ואתם שואלים מי נמצא שם, מה נמצא שם, מה אני רואה שם, מה חוסם אותי, מה עוצר אותי. תנסו לקבל את ההבנות שלכם. אתם צריכים להיות פה מאוד יצירתיים ולראות מה מגיע אליכם. אם יש שם אנשים מסוימים, אתם יכולים גם לדבר איתם. יש שם אנשים שאני רוצה להגיד להם דברים ולא אמרתי להם, כי אני לא יכולה להגיד להם, כי אולי הם לא נמצאים, אולי הם נפטרו, אולי זה מישהו מהילדות, לא משנה מי. פה זו הזדמנות להגיד כל מה שלא אמרתם. בלי כעס, בלי ביקורת, בלי שפיטה. פשוט תגידו מה שאתם רוצים להגיד ולא אמרתם. אם זה כעס, אם זה פחד, דברו איתו. הפחד, מה אני פוחדת? מה המקור של הפחד הזה? תהיו בשקט, תנסו לקבל הבנות. מה המקור של הפחד? איזה פחד זה? מה שחשוב בסוף, כל דבר שאתם רואים, אנחנו עוטפים בכדור של אור, אומרים לו תודה, ומוציאים אותו, מנקים אותו מתוך החדר הזה, מתוך המקום הזה. ומבקשים לראות אם יש עוד דברים. מה עוד עולה לי? מי עוד נמצא שם? בדרך כלל בהתחלה עולים לנו הדברים הברורים והידועים לנו והמוכרים לנו. אבל אל תישארו רק שם. תהיו עוד קצת בשקט ותראו אם עולים עוד דברים. דברים שאפילו לא חשבתם עליהם. אם נמצאים שם אתם מנקים ומוציאים. כל מה שעולה. יכול להיות שהיום אתם תראו דברים, מחר אתם תראו דברים אחרים. מחרתיים אתם תראו דברים אחרים. יכול להיות שהיום אתם רק תצטרכו לנקות את המקום הזה, אתם עדיין לא תראו כלום. יכול להיות שמחר כבר תיכנסו, תראו שכבר המקום יותר מואר, סימן ששחררתם דברים, מהתת מודע גם בלי לדעת מה נמצא שם.
זאת אומרת, אתם חייבים לחזור על זה ככל שהבעיה היא יותר אקוטית, יותר קשה, תצטרכו לחזור על התרגיל הזה, למדיטציה הזאת, כמה פעמים. כמה? תלוי בכם. אני מקווה עד שתתחילו לראות הקלה ותראו שזה עוזר לכם. אז בשלב השני, כאילו הראשון זה אני מכניסה אתכם להרפאיה, בשלב השני אני מזהה מקום של חסימה, נכנסת לתוכו, מזהה, מנסה לזהות מה יושב שם, מנקה את המקום, מוציאה אותו, מאירה אותו, ואז אנחנו מגיעים לשלב השלישי. בשלב הזה אנחנו פשוט יושבים בשקט. אנחנו מבקשים מהיקום, מההדרכה, מאלוקים, ממה שאתם מתחברים אליו. אתם מבקשים אנרגיה של ריפוי, אתם מבקשים הילינג רוחני. זה יכול להיות קרן אור, בדרך כלל הילינג, אנרגיה של ריפוי בצבע תכלת, כחול. אז אנחנו מבקשים אנרגיה כחולה. תהיו בשקט, אתם תרגישו אולי דרך כאן, דרך שקרת הכתר, זה פה, שיש כאילו מין פתח, והקרן אור הכחולה הזאת נכנסת לתוך הגוף, למקום שיש לכם שם את החסימה, ואני פשוט ממלאה את החסימה הזאת בצבע הזה, באור הזה, באנרגיה הזאת. תהיו בשקט כמה שיותר, תאפשרו לעצמכם לקבל את האנרגיה הזאת. אתם יכולים אחר כך גם להזרים את האנרגיה הזאת לכל שאר הגוף, לא חייבים רק שמה. כמה שיותר זמן תהיו בשקט בהרפאיה, תספגו את האנרגיה הזאת, עד שבסוף אני אגיד לכם לספור מ1 עד 5, ולחזור לכאן ועכשיו. אוקיי? אל תפחדו, פשוט אל תנסו לחשוב, אל תנסו לדעת, פשוט אתם בקשר עם הקול שלי, תזרמו עם מה שאני אומרת לכם. תשימו לב איך האינפורמציה מגיעה אליכם. אם זה בראייה, אם זה בידיעה, אם זה בשמיעה, אם זה בתחושה, לא משנה מה. כל מה שמגיע אליכם, תזרמו עם זה. גם אם אתם לא רואים כלום, לכו עם האינטואיציה, או אם הדבר ראשון שעולה לכם בראש, זה. אוקיי? כמו אסוציאציה ראשונית, בלי לחשוב. עולה לי, לא יודעת מה, המורה שלי מכיתה א', אז המורה שלי מכיתה א', עולה לי השכן, אז זה השכן. שימו לב מה נמצא שם, אוקיי? מה שחשוב זה פשוט להוציא, לנקות, להגיד לעצמכם כל הזמן שזהו, אתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות ולהוציא את הדברים החוצה. עד שאתם רואים שהמקום הזה מואר יותר, נקי יותר, אתם מרגישים קצת הקלה גם בתוך הגוף, מזרימים לשם את האנרגיה של הריפוי, ואנחנו יוצאים מהמדיטציה ויוצאים מההרפאיה. מוכנים לצאת למסע שלנו, להתנסות? אני רוצה שיהיה לכם נוח. אתם יכולים לשבת, לשכב, מה שחשוב שיהיה לכם נוח. שימו את הכל בצד, מחברות, הכל תניחו בצד, ותזרמו יחד איתי.